אז החלטתם לקבל כסף על פרסומות. צודקים. עכשיו צריך להירשם. לא נורא. זה רק בפעם הראשונה וזה פשוט. נבקש לדעת מה המין שלכם, מה הגיל שלכם ומאיפה אתם בארץ. זהו. קצר ונגמר. בהמשך, כדי להתאים לכל אחד את הפרסומות שלו, אפשר לבחור בין כל מיני נושאים וקטגוריות, ובלחיצה להוסיף לתחומי העניין שלכם. מכאן נשאר רק לצפות. נסמן לכם בכל פעם שיש פרסומת חדשה, ויהיה כתוב מתחתיה שם המפרסם, וכמה כסף תקבלו עליה. בסוף הפרסומת יהיו לכם 5 שניות לגעת במסך, ולאשר שאכן צפיתם. זהו, הכסף עובר לחשבון שלכם. פעם אחת על כל פרסומת חדשה, ומעכשיו היא נשארת לצפייה להנאתכם, ללא תשלום. רוצים לספר לחבר? לוחצים בצד על התפריט, 3 הקווים. בתפריט תוכלו למצוא גם איך לשנות פרטים אישיים שלכם, לראות את המשיכות שכבר ביצעתם, ועוד כל מיני. וכמובן, החלק הכי חשוב, איך מקבלים את הכסף? אם הגעתם למינימום הנדרש, תוכלו לבחור איך לקבל את הכסף, מאחת האפשרויות שמופיעה תחת החשבון שלי. זהו. אתם רוצים להמשיך לראות סרט בלי לקבל כסף? או להתחיל להרוויח? Add me, show me the money.